מספרים לנו חכמים שכאשר שאלו תלמידיו של רבי אליעזר את רבם מה הדרך שבה הם צריכים ללכת, אמרו לו: רבינו, למדנו אורחות חיים. תלמד אותנו איך צריכה להיות ההנהגה שלנו, מה עלינו לעשות, ונזכה בהם לחיי העולם הבא. אמר להם: היזהרו בכבוד חברכם. התביעה מכל יהודי לחשוב פעמיים כאשר חברו נמצא ממולו. יש מין מודה כזו, שכל המרבה לזלזל וכל המרבה לפגוע ולעקוץ, הרי זה משובח. הקדוש ברוך הוא דורש ממך ומבקש ממך. יגיד לך אדם מה טוב ומה השם אלוקיך דורש מעמך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד. הקדוש ברוך הוא דורש שתאהב את השני, תרחם עליו, תחשוב עליו. מספרים שפעם ראש ישיבה חשוב בא לבחון באיזשהו מקום, ולפתע הוא ציטט גמרא ואמר שהיא נמצאת בדף מסוים, דף נ"ב. לפתע קם בחור ואמר: סליחה, אבל זה בדף נ"א. אמר לו הרב: לא, זה בדף נ"ב. אמר הבחור: זה בדף נ"א, והנה אני אוכיח לרב. והוא קם והלך להוציא מארון גמרא. הסתכל בו הרב ואמר לו: אתה ככה מבייש יהודי? זה יפה. אמר לו התלמיד: סליחה. התיישב במקומו, מחייך לכל עבר. הוא צדק. לא רק שהוא צדק, עוד הרב ביקש שלא יראה את הגמרא כדי שלא יבייש את הרב. לאחר השיעור הוא ניגש לארון ופתח את הגמרא ומצא שזה באמת היה בדף נ"ב, ומה שהרב התכוון שלא יבייש את עצמו. עכשיו, הסיפור הזה הוא סיפור שמאוד יכול להיות משמעותי לנו בכל כך הרבה מקומות. הרבה פעמים עומד לנו על קצה הלשון איזושהי עקיצה, איזושהי מילה חדה, איזשהו צורך לבזות את השני. אנחנו רוצים לזכות לחיי העולם הבא. במה נזכה לחיי העולם הבא? היזהרו בכבוד חברכם. תנסו ותצליחו.